גננת הגיעה, חולה בקורונה והדביקה תלמיד, ילד, והכניסה את כל הגן לבידוד. אנחנו אומרים שלום לאלה, אלה נגרו יוסף, אמא שהיא בגן הזה. שלום. שלום וברכה. אלה, אתם בבידוד היום, למעשה. אנחנו בבידוד, אני מחוסנת שני חיסונים, אז אני בעצמי לא בבידוד, אבל הילדות שלי בבידוד. כל הגן בבידוד, מאוד מאוד חבל, יכל להימנע. רק נחדד רגע, אתם בתל אביב, חזרתם, כי אתם באזור צהוב אני מניח, באחת השכונות שכן חזרו מהר, ואז מה? אמת. בדקתם עם כל הגננות מחוסנות, אני מניח שאמרו לכם, לא. האמת היא שהובהר לנו שאין לנו יכולת לבדוק את זה, שזה משהו מאוד אישי ופרטי, וכל אדם חוטו לשמור את המידע הזה, לא? ובעצם חזרנו לגן, בהתחלה חזרנו בקפסולות קטנות, ולאחר מכן מיום שלישי האחרון חזרנו בהרכב מלא, כיתת גן מלאה. ואז, מה קרה? החששות מן הסתם ליוו אתכם. מאוד מאוד, כי ידענו שלא כל הצוות מחוסן, לא ידענו מי לא מחוסן, היו לנו השערות, ואז בעצם שלחנו את הילדים. ביום שישי בבוקר קיבלנו הודעה בשמונה בבוקר שמי ששם את הילדים, כבר הספיק לשים את הילדים בבוקר בגן, יכול להגיע לקחת אותו, ומי שלא, שלא יביא את הילדים, כי הגננת יצאה חיובית לקורונה. ועכשיו בעצם יושבים ילדים ואחים והורים שאינם מחוסנים מסיבות כאלה ואחרות בבית, בתקופה שיכלנו למצוא איזושהי יכולת לחזור לשגרה, בתקופה שבה ילדים יכולים לחגוג את חג הפורים השנה, ולצערי הילדות שלי יעשו את זה בבית. אבל אין דרך, נדגיש את זה, אין שום דרך לכפות על גננות ללכת להתחסן, גם אפילו לשאול אם הן מחוסנות זה כמעט לא לגיטימי במובנים מסוימים, ולכן בעצם אתם יכולים לחזור לעניין הזה פעם אחר פעם אחר פעם, כי אם גננת תגיע, אגב, מה שלום הילד שנדבק? אני בוודאי יודעת. לא מעוניינת למסור את המידע, זה פרטי ואישי שלו, אבל אני כן יכולה להגיד שיש הרבה מאוד דברים שיכולים לעשות כבר מחר בבוקר כדי לשנות את ההתנהלות. תגידי, כמה ילדים בבידוד? שנייה, נדבר עוד שנייה על ההתנהלות, אבל כמה ילדים בעצם כרגע בבידוד? הילדים בגן הגיעו סדר גודל של 28 ילדים באותו יום, אבל כל האחים, כולם בבית, ילדים לא מחוסנים, אז כל הילדים, כל האחים של בבית, מי שלא יכול... ילדים ואחים. לבצע בידוד. מדהים. כן. וזה אומר כן. שאותם אנשים בטח לא יכולים לצאת לעבוד, ומי שלא מחוסן פעמיים פלוס שבעה ימים, אז בכלל צריך לשבת גם הוא בבידוד בתוך הסיטואציה הזו, ומה שאפשר לעשות דברים, מה לדעת איך אפשר לעשות כדי למנוע את המצב הזה? אז קודם כל, כמובן, הקפדה יתרה, זה אומר לדאוג שהצוות יהיה עם מסכות כל הזמן, אם הצוות לא מחוסן, אז גם לדאוג לשמירת מרחק אז כמה שניתן. אני חושבת שצוות ניהולי של גן, צריך לתת דוגמה אישית, להגיד להם, לתת להם עצות, להסביר להם איך אפשר לעשות את זה אחרת, כמובן וכמובן, לא להגיע אם אתה לא מרגיש טוב, צוות חינוכי לא אמור להגיע בימים אלו, אם הוא לא מחוסן, וגם אם הוא מחוסן, כשהוא לא מרגיש טוב לגן, לייצר אווירה בגן, או בסביבת הצוות החינוכי, של מקום פתוח, לדבר, לנסות לשכנע, להסביר להם שיש להם אחריות מאוד מאוד גדולה. בגן שלנו יש שלושה ילדים שהם בסיכון בריאותי, סיכון בריאותי של ממש. והיו חשופים לכל הדבר הזה. אני חושבת שאם אי אפשר להתחסן, אז לפחות להיבדק יום כן, יום לא. לפחות למצוא איזושהי אלטרנטיבה שנוכל לשלוח את הילדים בשקט. אנחנו כולנו חייבים פרנסה. כולנו חייבים ללכת לעבודה. בימים האלה, בשבוע הזה, אני שלושה ימים לא אעדר בעבודה, כי אני צריכה להיות עם ילדה בת 3.5 בבית. זה המצב, וזה מצב, אותו דבר, המצב הזה הוא אצל כל המשפחות בגן הזה, ובגנים אחרים. אוקיי, טוב, אלה, אנחנו נמשיך לעקוב, נקווה שכולם ייצאו מזה מהר, והבידוד ייגמר מהר, וכולם ייצאו בריאים. תודה רבה שדיברת איתנו, אלה נגרו, ובריאות לכולם, כמובן. זאת בעייתיות.